הערב במרכז האקדמי רופין בעמק חפר יקבל דני גולד, כאמור המפתח של כיפת ברזל, תואר עמית של כבוד. שלום לך. שלום, שלום רב, מה שלומך? בסדר? לונג טיים. לונג טיים, לונג טיים, כן, כן, כמה חודשים. כמה זיכרון קצר, כמה עוד מזהים אותך? מזהים מדי פעם, גם אז לא זיהו יותר מדי, מזהים מדי פעם, כמובן הרבה פחות. מה, אבל אתה יכול ככה לדבר על אב טיפוס של מי שמזהה? לא, האמת, לא, לא, לא. אני חושב שיותר זרים אולי, יותר דיירים, יותר זרים. יותר עולים חדשים, יותר עולים חדשים. אבל לא עשיתי סטטיסטיקה לעומק, אבל נראה לי שיש להם חלק לא מבוטל. ומה התגובה השכיחה? לא, תודה רבה. זה הכל. מה, לא מבקשים סלפי? זה הדבר העכשווי, אתה יודע. לא, לא, לא. אני גם לא בדיוק מתאים לי, אבל לא, לא. זה דאח. ושאומרים לך תודה רבה, מה אתה עונה? אין בעד מה? סליחה. אולי יש בעד מה? מה התשובה השכיחה? יש בעד מה? אין בעד מה? לא, מה נקרא? My pleasure. It was my pleasure. ואתה נוטה להשוויץ? לציין למי שלא יודע, או שומר על פסון של צניעות? לא. לא, אתה מכיר אותי. לא, כבר אנחנו... לא, לא, לא מודיע. לא מודיע ומפרסם ברבים. וזה עוד כאב ראש? או ברגע שמגיעים לירות של 90% פלוס מינוסים, אז הפרויקט כבר בעצם מאחוריך? לא, מה פתאום. קודם אני כמובן, יש חבר'ה שנשארו אחריי ועושים את העבודה, ומנסים לשפר את המערכת, משפרים את המערכת כל הזמן, גם מול איומים וגם מול האחוזים. אני די בטוח שזה יגדל. שזה יגדל. כמה אתה נדרש לסוגיה הזו ביום? אני עושה מילואים, הם מסתדרים גם בלעדיי, יפה מאוד, אני כמובן עושה מילואים, אבל אני יודע שהם עובדים מאוד מאוד, אני בקשר איתם, הם עובדים מאוד מאוד חזק, לשפר את כל הביצועים של המערכת בכל הממדים, גם אחוזים וגם מול איומים חדשים. איומים חדשים, אמרת במקרה של החיזבאללה בצפון, זה יתאים או שלא יתאים? לא, למה? המערכת מלכתחילה פותחה לא מול עזה, פותחה 360 מעלות, חיזבאללה, סוריה, עזה, היא פותחה במחשבה קדימה בעיריית כלל האיומים, כמובן. וכאילו זה יכול לעזור לנו גם בגבול הצפוני, זה מה שאתה אומר. כן, כן, תלוי כמה קונים כמובן, צריך מספיק מערכות, צריך שיקנו מספיק מערכות, יש 9 בכיוון של 10, צריך עוד כמה מערכות, וכן, היא תגן, היא בנויה לזה, היא בנויה לזה. מה, בעיקרון אפשר לסגור את השמיים גם בצפון באותם אחוזי הצלחה? כן, לדעתי, כן, פעם אני לא מחליט איפה שמים את המערכות, אבל... ברור. אבל כן, כן, אני לא רואה למה האחוזים האלה גם לא ימשיכו ויעלו עוד. טוב, הפתעת אותי לטובה, אני מוכרח להגיד, משום מה חשבתי שלא. לא. ואני מבין שאתה בעיקר עסוק בסיבוב קבלת תארים, מאביר שלטון לעמית כבוד של המכללה ברופין, ועוד ידך. כן, לא, בעיקר אני עובד, כי אין מה לעשות, יש לי חברה שלי שעושה עסקים, מחקר, פיתוח, טכנולוגיה, ופה ושם, כן, פה ושם אנשים מחליטים לכבד אותי ולתת לי את האותות. נעים לך העניין? כמו באמת עמית כבוד של רופין, שהיא באמת מכללה ייחודית, וכמו שאמרת, אביר השלטון עוד שבוע. כן, פה ושם. נעים לך? הם מתרגלים, כמו שנראה, מתרגלים. לא, אני מכבד, לא, כל אירוע מאוד מכבד, מאוד נעים, מאוד מכבד את ה... מכבד אותי, ואני שמח שזה קורה. שמח שזה קורה. ובאיזה שלב אתה בעסקים, בלי שכמובן ייכנס לך לכיס? דווקא שלב בסדר גמור, מצליח, כן. מתקדם. אני עושה גם מילואים כמובן, וגם יושב ראש ועדת הסייבר הלאומית בהתנדבות. מה אתה מתנצל? מותר כן, לך כן, לעשות כן, לביתך, כן, הגיע עושה, הזמן מן הסתם. עושה בסדר גמור. כן, כבר סכומים שעשו אותך מבוסס? הכל יחסי, אתה יודע. כל אחד והספים שלו, אני בסדר גמור. אני בסדר גמור. גם בעבר הייתי בסדר גמור דרך אגב, וגם עכשיו בסדר גמור. יפה. אנחנו כמובן מצטרפים למברכים על שלל התארים, ותודה רבה ששוחחת.